השליטה בטמפרטורה של חללי עבודה גדולים היא כאב ראש לא קטן. וכשקר מדי בחורף או חם מדי בקיץ, הראשונים להיפגע הם העובדים שלך, וכן גם היעילות שלהם. אז נכון, כבוס אכפתי הדואג לעובדיו, מצאת פתרונות, אך אלו פתרונות יקרים שהביאו איתם בעיות חדשות. בעיות שלא תמיד תוכל לגבור עליהן. לפחות לא עד לרגע זה. אנחנו רוצים להכיר לך את מאווררי הענק של ביג אס פנס האמריקאית. מערכת העיבור המושלמת של חברת אקונטק. מאווררי ביג אס פנס המיוצרים בטכנולוגיית ה-HVLS מצוידים במנועים מתקדמים וחסכוניים והם בעלי מוטת כנפיים אדירה. סיבובן האיטי של הכנפיים מכסה שטח של עד 1,000 מטרים. מאוורר אחד של ביג אס פנס משמש תחליף ל10 מאווררים תעשייתיים ויוצר סביבת עבודה נעימה, שקטה ויעילה לאורך כל השנה. בקיץ הם משרים תחושת קרירות והקלה, ובחורף מערבלים את האוויר החם על החוט בתקרה, ומעלים את הטמפרטורה בסביבת העבודה. וכשמאוורר אחד של ביג אס פנס, הצורך חשמל בשווי של 140 שקלים לחודש, מחליף 10 מאווררים תעשייתיים, הצורכים חשמל בשווי כולל של 3,600 שקלים לחודש, החיסכון הוא עצום. ביג אס פנס כבר היום משנים את מצב הרוח במקומות רבים בישראל. ביג אס פנס, מאווררים בגדול.